אחד העניינים בחוכמה ואינטליגנציה זה לדעת להתבונן לעומק, להבין מה מקור הדברים, מה יושב מתחת. תמיד look deeper, לראות מה המהות העמוקה של הסיפור. אז במקרה שלנו, אחת המהויות העמוקות של הסיפור, זה לא שאני מחפש מפיק, חברת הפצה, קריירה בינלאומית, הכרה עולמית וכו' וכו'. זה בפשט. ברובד העמוק, ברובד האמיתי, בתכלס, אתה צריך אהבה חדשה, כזאת שתאיר אותך, ותוציא ממך טוב. כן. אתה צריך אהבה חדשה. אמן, כן יהי רצון.